כשאנחנו מסתכלים על נתונים מדעיים, הרבה פעמים הגרפים הרגילים של אקסל לא כל כך מספיקים לנו, ואנחנו צריכים להשתמש בגרף פיזור, אז אני אייצר גרף כזה, ואני אסביר גם מה ההבדל ואיך עובדים איתו. אז אני, דבר ראשון בשביל לייצר את הגרף, אני הולך להוספה, פיזור, ובוחר בדבר הזה. הגרף מהסוג הזה מראה לי את הנתונים הגולמיים, נקודה לכל מקום. שהייתה בו מדידה, הוא לא מחבר את זה בקווים. דבר ראשון, שזה כבר עוזר לי קצת להסתכל על מה שקורה שם. ועכשיו יש לי בציר ה-X את המספר הזה. כמה דקות עברו מאז שהתחילה המדידה. אני יודע שזה מאוד דומה למדידות, להצגה בגרף קו, אבל זה לא אותו דבר. בגרף קו, אם היינו עושים כזה, מה שהיה לנו בציר ה-X, זה פשוט כל מדידה הייתה מספר. במקרה הזה זה ממש זמן. וזה מאפשר לי לראות את המוזרות שיש בגרף הזה בצורה יותר טובה. ואם אני באמת מסתכל על הגרף, בציר ה-Y זה ערכי הריכוז חמצן במיליגרם לליטר, אני רואה שהריכוז התחיל לעלות ואז התחיל לרדת, ואז פתאום היה לי איזה רעש, והיה לי גם קטע חסר פה. והקטע החסר הזה והמדידות האלה אומר לי שכנראה היה לי איזשהו נתק בתוך המכשיר או בין המכשיר למכשיר ששומר את הנתונים שלו ומשהו פה לא בסדר. אז אני רוצה להסתכל על זה קצת יותר לעומק. אז אני הולך לעיצוב ציר דבר ראשון. אני רוצה להוריד פה את כל הערכים, את כל הערכים בין 0 נגיד ל-13 שבעצם אין בהם נתונים. אני הולך לאפשרויות ציר, אני משנה את ערך המינימום את ה-13, ואני רואה עוד יותר את מה שראיתי קודם, באמת זה נכון, ובאמת בקטע הזה אין לי נתונים, זה איפשהו בסביבות ה-5000. אני רוצה רגע ללכת ולהסתכל על המספרים, לראות מה קורה פה. אז אני עושה פייג' דאונים עד ה-5000, די רחוק. אז באמת הופ, אני רואה שפה יש לי קפיצה מ-4740 5060, קפיצה ראשונה, אחרי זה עוד רעש, כמעט אין לי נתונים ב-5000, זה ישר רצתי ל-6000. אז באמת היה פה נתק ואני לא מאמין לכל הנתונים האלה. וכשאני מסתכל גם, אז אני רואה שפה קיבלתי ערך קבוע מפה עד הסוף. באמת, זה לא הדבר הכי מוצלח בעולם. אני פשוט מוחק את מה שאני לא, ואני, הנה. עכשיו אני רואה גם שהסנסור אמר לי שיש לו איזשהו בעיה עם הלוגר. אז יש פה בעיה, והנה נתונים חסרים. אני לא מאמין לזה. אז אני פשוט מוחק. את הנתונים שאני לא מאמין להם. עכשיו שיפט קונטרול חץ ימינה חץ למטה, מוחק, מסתכל עוד פעם על הגרף, אני רואה שאני באמת מקבל את העקומה שאני מאמין לה, וזה סוף הסרטון הראשון.